שלום, קוראים לי שרון מוסקוביץ', מהנדס קומפיוטר ויז'ן ועיבוד תמונה בחברת HP. בעצם אנחנו מתמודדים עם, יש לנו מוצר שהוא מדפסת מאוד גדולה, שמדפיסה על קרטונים בקצבים מאוד מאוד גבוהים, ובעצם בקצוות של האימג' של הלקוח, של הקרטון, יש מטרות קליברציה וכל מיני בעצם תמונות שאנחנו סורקים ישר אחרי הדפסה, מנתחים, ובעצם זה חלק מהקליברציות ומה וורנינגס שיש על המצב של המדפסת. בתוך כל זה, הכלי העיקרי שהשתמשנו בו בשנתיים האחרונות זה המטלאב קודר. בעצם מה שהוא שיפר לנו בצורה מהותית, פנומנלית, זה בעצם הזמן שלקח להעביר מקוד מטלאב לקוד של C, שעושים לו אינטגרציה לתוכנה ולמוצר, זה שיפר משמעותית את הזמני פיתוח האלה. הקוד רץ בצורה יעילה באותה מידה כמו שבן אדם כתב את זה, או אפילו יותר אומר לפעמים. ולפני שנה בערך, בעקבות ההרצאות והמידע שהגיע, התחלנו לחשוב אולי ללכת גם ל-Deep Learning, Machine Learning, לכל מה שנוגע לדפוס ול-Inspection שלו. והלכנו על איזושהי משימה קטנה וחשובה, למצוא ברקוד בתוך תמונה. זאת אומרת, יש תמונה שהלקוח מזין, בכל תמונה שמודפסת על קרטון יש ברקוד, כי זה מוצר. אז התחלנו עם Transfer Learning במטלאב, בסביבת מטלאב, שעבד מצוין, אבל הוא רץ מאוד איטי, רץ בסדר גודל של 20 דקות, ואז פנינו לחברת Smartworks בחו"ל, Systematics Smartworks, ובעצם עשינו איתם שיתוף פעולה, שהם אמרו, תשמעו, עוד מעט יוצא ה-GPU קודר, ותוכלו להמיר את זה לקוד כמו שאתם אוהבים, ולהמשיך להשתמש בזה גם בצורה ייצורית, תעשייתית. בעצם זה הביא לי שיפור דרמטי בזמני ריצה, מ-20 דקות ל-20 שניות. בעצם לימד אותנו, גם הכניס אותנו לעולם הזה של ה-Deep Learning יותר, הכניס לנו את כל הקטע של ה-GPU קודר, שאפשר להשתמש בו להרבה דברים אחרים גם, לא רק ל-Deep Learning, גם לאנליזה של אלפי תמונות או סיגנלים במקביל, שזה גם כן דבר שאנחנו משתמשים בו. הגענו למסקנה שה-Deep Learning זה לא תמיד כאילו אומר שזה צריך לרוץ המון זמן, אותו זמן ריצה כמו פונקציה בעיבוד תמונה רגילה, זה פחות או יותר רץ אותו זמן ואותם ביצועים. יש גם הרבה תמיכה, אני חייב לציין שהתמיכה היא מעולה, זאת אומרת גם אם זה לא נסגר פה בארץ, זה ישר נסגר עם האנשים הכי מובילים של מרצפורס בחו"ל, ואפילו בעוד כל מיני מקומות על הגלובוס, ובצורה מאוד מהירה דברים נסגרים ומקבלים את כל התמיכה שצריך.